ונסענו ברכבת, ומה, שרנו ושמחנו, כבשנו את ביריה, ובאנו עד לכפר יהושע, אז אומרים, כבר עכשיו הודיעו ברדיו שהורידו אותם. וכעבור כמה זמן בחזרה, שוב, שלנו עלו. כשבאתי לגשר, הסתבר לי שהבעל שלי, היו שם גם מגשר. הוא מבוגר ממני ב8 שנים, היה. אז אם הם היו חבר'ה כבר די, והוא היה מהצעירים פה, ב-24, 25. הם התחילו לרדת מביריה, ואז הם ראו את הצבא הבריטי עולה. אז הם נסעו אחריהם, והיה איזה מאבק קצר, והבריטים הסתלקו והם נשארו שם. אז זה אחת החוויות החזקות שהיו לי מהתקופה. עוד דבר שהיה לי בתקופה המוקדמת הזאת, גם כשהייתי בערך באותו גיל, שלחו אותי מכפר יהושע לקורס של עזרה ראשונה. זה היה בגבעות זייד, במקום שרצו להקים את היישוב. גבעות זייד בהתחלה היו על בית של זייד, ואחר כך, עכשיו יש שם כפר תקווה. אז שם באזור הזה... היה קיבוץ. כן, אבל הקיבוץ כבר לא היה, היה רק החורבות שלו, אז שם עשו את קורס העזרה ראשונה. אז מאז אני יודעת לעשות חוסם עורקים, לחבוש יפה תחבושות. מה היה בך שגם שלחו אותך לביריה וגם לקורס עזרה ראשונה? כי מאוד רצית, כי היית מאוד פעילה, כי העריכו שאת מאוד רצינית. איך זה נקבע אז כל הדברים האלה? אני לא יודעת מה אחרים חשבו. אני הרגשתי שאני עושה עבודה מאוד חשובה. שאני משתתפת בתקופה מאוד חשובה, ואני עושה... כל מה שאני עושה הוא מאוד חשוב, שאני מכינה את עצמי לעתיד. האחים הגדולים שלך כבר היו מעורבים בעשייה של ביטחון? האחים שלי הרבה יותר. אמרתי לך, אחי הגדול התגייס תכף סוף 41, 42 לפלמ"ח. ממש בפלוגה, היה פלוגה ב' באילון. והוא השתתף בכל הפעולות. הוא השתתף בכל הפעולות אחר כך הקשות שהיו גם בקרבות במלחמות. האח השני התגייס, הוא נשאר במשק מפני שעודד, אחי הגדול שמו היה עודד, הוא היה בפלמ"ח, אז היה מישהו צריך להישאר במשק. אבל בפעולות שהיו, אז הוא היה יוצא. אחר כך עודד יצא אחרי 3 שנים שהיה בפלמ"ח, הוא יצא, קראו לזה רזרבה. שהוא יהיה ברזרבה, ואז אחי השני מוטי התגייס לפלמ"ח. עכשיו, מכיוון שהוא היה ברזרבה, כל פעולה שעשו, שחרור המעפילים, פיצוץ הקשרים, כל דבר, קראו לו מהבית. אז ידענו שהוא הולך לפעולה. ליל הקשרים, אמא שלי אומרת שמאז היה לראש לזרע לבן. מאז? מאז השערות ליבינו. זה היה ליל הקשרים, זה היה נורא. לא היו מכשירי רדיו בכל בית. בכלל, אולי גם זה לא אמרתי קודם, בזמן מלחמת העולם, היה מכשיר רדיו אחד בכפר יהושע, על יד המחלבה. על יד בית ספר שהם עשו כמו מלבנים, כאילו מין מקלט כזה. וכולם, כל החברים התכנסו שם בצפיפות, לשמוע את החדשות של מלחמת העולם. מפחדים כאלה ולחץ נוראיים, וחששות כל כך כבדים. אבל במלחמת תקופת המאבק נגד הבריטים, זה היה נורא קשה. שאח אחד היה בפלמ"ח, ואח אחד קראו לו יותר לפעולות, הוא כבר היה ממכף. הוא היה, עודד אחי, הוא היה מ"מ של סטף. וסטף, מה זה מעריץ אותו? בספר של סטף, אדם ליד מכונה, הוא כותב על השם פרק שלם, שהוא נתן לו את הוא אומר, הוא היה האדם הראשון שנתן בי אמון, שלח אותו לקורס. הם היו חברים. כשעודד נפטר, אז הוא בא במסוק להלוויה. אז זהו, אז הוא השתתף בכל הדברים האלה, אז היינו מצד אחד גאים בו, מצד שני נורא נורא דאג. ביוני 46, שזו התקופה של ליל הגשרים, ואחר כך של השבת השחורה. השבת השחורה היה ביגור? ביגור. סליחה, בכפר יהושע. ביגור אני יודעת. בכפר יהושע לא חיפשו את זה מישהו. ואת ביוני 46, בת 17,
שם, זאת התקופה בערך שאת מתחילה עם פעילות שלך? תראי, אני לא יכולה להגיד שהייתה לי פעילות, זה בערך בתקופה, אני לא זוכרת עכשיו בחודשים, זה בערך בתקופה שהפעילות שלי הייתה שהייתי בקורס עזרה ראשונה. התאמנו, היינו עושים את הקשר, לא רק בזה, היה על הבריכה, היה פנס איתות. זו עוד אמא שלי הייתה עולה לבריכה לאותת, שאני עוד הייתי יותר קטנה. איזה סוג של אינפורמציה העבירו באיתות? מה? איזה סוג של אינפורמציה העבירו בין היישובים? בין היישובים מעט מאוד. רק אם הכל בסדר, עם SOS, אם צריך עזרה. בכפר החורש, אני זוכרת שפעם הודיעו שהם צריכים עזרה. עם כמה מעט מאוד מילים מצומצמות. אני יודעת שמתישהו התגייסת לפלמ"ח. כן. בת כמה היית? הייתי קרוב ל-18. אז עד גיל 18 למדת כרגיל בכפר יהושע וסיימת את הלימודים? למדתי בכפר יהושע, למדנו 11 שנים בערך. זה היה נראה כבר המון. זה היה בין המלחמה שההורים שלי עשו, שאמרו להם, מה פתאום, מספיק עד כיתה ח'. אז איכשהו לעלו עד כיתה י' ואחר כך עוד קצת. אבל היינו נוסעים בחורף, היה סמינר של נוער המושבים בירושלים, 6 שבועות, עם טובי המרצים. בובר היה, ופרופסור סימון, ובאמת למדנו שם המון. ושם נפגשנו כל בני גילנו מכל המושבים. מאז נוצרה... שזה היה תמיד בקיץ? לא, זה היה תמיד בחורף. בחורף? סמינר כזה במקום לימודים? לעבוד במשק. במקום לעבוד במשק. כי במשק בחורף אין כל כך... כי רוב הצעירים עבדו בשלבים האלה עם המשפחות שלהם, במשקים. כן. לא, ואנחנו נסענו... זאת אומרת, בכל גיל, אחי השני היה בסמינר כזה ואני. אחר כך הצטילו בפרצה מלחמת השחרור. רציתי עוד פעם אחת שהייתי כבר בכפר גלעדי, אז רציתי לנסוע לסמינר, אבל בדיוק פרצה מלחמת השחרור. מלחמת שחרור פורצת פחות או יותר אחרי ההחלטה באו"ם על חלוקת ארץ ישראל. אתם מרגישים בחוויה הפנימית שלכם, כבר קודם שעומד לקרות משהו? כלומר, המציאות היא כזאת שמרגישים שזה הולך לקראת משהו? כן. קודם אני אגיד לה ככה, אני התגייסתי לפלמ"ח במרץ 47, סליחה. מרץ 47. תקופת המאבק נגד הבריטים, הספר הלבן וכל הדברים האלה. פה ושם מאורעות עם ערבים, אבל לא נורא. ובאנו לכפר גלעדי. מה גורם לך להתגייס לפלמ"ח? זה היה לי ברור לגמרי, לא רק לי, לכולנו, שמגיעים לגיל 17-18, הולכים או להדרכה בנוער העובד, או לפלמ"ח, אבל כל פעם חייבים משהו לעשות, לא נשארים בכפר. זה היה ברור לנו, זה כל בן מושב באותם ימים? כן, כן. כל בני הכיתה שלי והחברה, כולם, כל הלך, הרוב התגייסו לפלמ"ח. חלק הלכו להדרכה, בכל מיני מוסדות, גם הנוער עובד וגם מוסדות שונים. ואני אולי בגלל ששני אחים שלי היו בפלמ"ח, היה לי ברור שאני הולכת לפלמ"ח. ואז עודד אחי, שהוא היה ותיק והזה, הוא אמר לי, אל תלכי למחלקה של בודדים, כי זו אווירה לא כל כך אותו דבר. תלכי להכשרה מגויסת. עכשיו, כשהיינו בגיל 14 בערך, 15, באה לכפר יהושע קבוצה של בני גילנו מתל אביב למחנה עבודה. והם היו חבר'ה מקסימים, זה אלה שיחד איתם הוצאנו את הספר. גם על רמה בלתי רגילה, עם הומור, עם שמחת חיים. הם הוציאו שם בכפר יהושע ילדים בסך הכל, הוציאו חוברת. ובבוקר הם היו, זה לא קיבוץ שיש איפה לגור, אז הם גרו בבית הספר, והיו מאומצים כאילו אצל חברים, ושם היו אוכלים ארוחת בוקר לצהריים, ערב היו עושים לעצמם כבר ביחד, והיו קצת עובדים במשק.
ואחרי הצהריים הם היו שומעים הרצאות ומטיילים לידיעת הארץ ועל הכפר. יש שם אפילו סיכום שאבא שלי מספר להם על כפר יהושע. והם נורא מצאו חן בינינו. אז כשאמרנו נתגייס לפלמ"ח, ועודד אמר לכו לזה, היה ברור שנלך אליהם. הם היו עוד בכפר גלעדי. אבל תראי, היה ברור לכולם שאנחנו נאבקים פה על הקמת בית יהודי לעם ישראל, כמו שזה, בהצהרת בלפור, ולא דווקא מדינה. זה עוד לא היה בכלל בראש. ב-47, 29 בנובמבר, זה היה מוצאי שבת. אנחנו נסענו ככה חבורה, מההכשרה של כפר גלעדי, לשוט על החולה. זה היה שיגעון. מהחולה עד שפך הירדן, עם כל הנופר, עם כל הברכים מסביב. חזרנו בחזרה, אז אמרו, היום תהיה החלטה באום. אם תהיה הקמת מדינה או לא. שכבנו לישון באוהלים, קצת דיברנו, קצת קשקשנו, זה הלכנו לישון באוהלים. שהתברר שבאמת יש בהצבעה. בכפר גלעדי התחילו לתופף בסירים ולשיר ותהלוכות וזה. ואני הייתי בחדר עם שני בנים, ואמרתי להם, בואו נלך להצטרף אליהם, נורא התחשק לי לרקוד יחד איתם וזה. אז אמרו לי, באתי, תשמעי בשקט, מחר תתחיל המלחמה. ממש, מכל החבר'ה שלנו באוהלים, כל אחד אמר לו שני אותו דבר. וקמנו בבוקר, כבר נהרגו 5. נהרגו 5? בבוקר של יום אחרי הכ"ט בן... למה? כלומר, איפה? איך? בנגב, לצינור בנגב. כעבור שבוע היה שם אחד מבני ההכשרה שלי שנהרג שם גם כן. כלומר, בזיכרון שלך זה חד משמעי אחרי ההודעה באום, כל המצב משתנה. נכון, בבת אחת. וכל הזמן שמדברים על הנכבה ועל הנכבה זה מוציא אותי מהכלים. אם הם היו מקבלים כמונו, והחלוקה הייתה נוראית, מה שאנחנו קיבלנו. היו ויכוחים עצומים בארץ, אם לקבל את החלוקה או לא. כפר גלעדי נדמה לי כבר בכלל לא היה בתוך לא היה בתוך לא, כפר גלעדי כן היה. כן. עד מטולה היה. זה בזכות. אבל נהריה לא הייתה בגליל המערבי. וגם כאן, כל הגליל, נצרת לא הייתה. עמק יזרעאל היה ככה חתוך באמצע כמעט. בית שאן לא הייתה. אז, אבל בכל זאת אצלנו הייתה שמחה, והיינו מוכנים לקבל, והם תכף התחילו להילחם נגדנו. ותכף התחילו לירות על המכוניות שנוסעות. אז התחילו לנסוע בשיירות. והבנים שלנו היו מלווי השיירות, שאסור היה אפילו ללכת עם הנשק גלוי. אני זוכרת שבא, אחרי איזושהי תקופה, בא אחד הבנים מתל אביב, והוא אומר, אתם יודעים, בתל אביב כבר הולכים עם נשק ברחוב. אז ככה היה, אבל די מוקדם, די מהר אחרי זה, זה עד סוף נובמבר. בדצמבר, המ"מ שלנו פנה אליי שהוא שולח אותי לקורס. הוא לא אמר לי איזה. הוא אומר, את צריכה להגיע מחר עד שעה 4 בתל אביב, כתב לי על פתק לאיזה כתובת. עכשיו, אני את תל אביב עד אז הייתי פעמיים. פעם בטיול שנתי, ופעם נסעתי עם חברות ככה לכמה ימים. העיקר אנחנו מתחילים לנסוע מכפר גלעדי, מגיעים לצומת של דפנה, אז מחכים שיבואו מדפנה לכפר סולד, עד שהשיירה מתארגנת, כפר גלעדי ומטולה ביחד, ועד שהם באים מהצד הזה, לקח המון זמן. אחר כך עוברים את חלסה, שזו הייתה ממש עיר ערבית, ולכל אורך דרך יישובים ערבים. אז הנסיעה לקחה המון זמן. הגעתי לטבריה, אז השיירה לתל אביב לא נצאה. אז ניגשתי למנהל התחנה שם, ומנהל התחנה אמר, יש לי פה איזה תדר שצריך לנסוע דרך בת שלמה,
הוא נוסע להביא איזה חפצים או משהו, אבל יש לו סקנד דרייבר על ידו, אז צריכים לשבת יחד עם החפצים מאחורנית. אמרתי, טוב, אין לי ברירה. אני מתחיל לנסוע, וכל הארונות והכל, אני מחזיקה פה, מחזיקה שם. מה שעוד, לחופשות היינו יוצאים פעם בחודשיים, משהו כזה. ואז בגלל המצב שהיה, יצא 3 חודשים שלא הייתי בבית. עכשיו לנסוע אז, לא נסעו דרך ואדי ערה כבר, נסעו דרך ואדי מילק. אני עוברת ליד כפר יהושע, הלב שלי. כל כך רציתי לבוא, להיכנס. ונסענו דרך בת שלמה, והוא, אחרי שהגענו לחדרה, הוא יראה קודם בבת שלמה, היה מצחיק, עד שהוריד את הדברים, אז הילדים הסתובבו. אז פתאום מישהו אומר, אוי, יש פה איזה ילדה באוטו. אז הוא אומר, מה, היא מתה? נסענו עד בחדרה, ירד הסקנד דרייבר, ואני ישבתי על יד הנהג. הוא היה נורא מאוחר. אמרתי לו, ככה לא הייתי צריכה להראות לאף אחד, אמרתי, תראה, זאת הכתובת, תביא אותי לכתובת הזאת, אני אחרת לא אגיע. הגענו, עמדו שם איזה 5 אוטובוסים עם בנות, המון בנות. כבר ירד הערב, התחלנו לנסוע, לא יודעים לאן נוסעים. אני גם לא הכרתי כל כך את הסביבה, אבל גם הבנות התל אביביות במרכז הארץ וזה, התחילו לנחש לאן. שהגענו, הסתבר שהגענו לשפעים, לבית הבראה בשפעים, ושם עשו את זה, כמובן שלא היה בית הבראה, זה שימש לקורס הלכות, היינו המון בנות, באמת איזה 3 אוטובוסים מלאים. ואמרו לנו, שאתם עכשיו עוברים קורס הלכות, סיפרו לנו מה זה, זה היה מכשיר תוצרת ההגנה, כמו מזוודה קטנה. אני הבנתי של חנה סנש היה דבר כזה גם כן, כמו מזוודה קטנה. הקורס נמשך 6 שבועות. סודי לגמרי. אבל לא רשום אפילו ללכת לים. אנחנו פעם אחת התגנבנו, שם חוף ים כזה יפה לרדת מהם. יש לי המון שעות, מהבוקר, די. למה זה אמור היה להיות כל כך סודי? כי המכשיר היה, אף אחד לא ידע על קיומו. זאת היה לפני שעוד הבריטים היו בארץ. כמו שהנשק אסור היה שיהיה. אז גם הנושא הזה... לא, אבל אני שואלת את עצמי, למה המדריך שלך בכפר גלעדי אפילו לא אמר לך לאן הוא שולח אותך? לא ידעו, כי זה היה סודי. כל הנושא של הקשר היה סודי. של מכשיר קשר על חוט, שיש לנו דבר כזה, זה היה סודי. אפילו ידענו, מטה הפלוגה היה בבית הבראה של כפר גלעדי. וידענו שיש שם מפקד הפלוגה, ויש לו מזכירה, ויש עוד איזה בחור ששם, ויש עוד מישהו שאנחנו לא יודעים מה התפקיד שלו. ואז התברר שזה לא חוץ. כשחזרתי בחזרה מהקורס, אז הייתי איזה שבוע-שבועיים בדפנה, ואחר כך העביר אותי לכפר גלעדי. אז אני שוב אשאל את השאלה ששאלתי קודם. אז יש לך הרבה תחנות, ואנחנו רק הגענו למלחמת השחרור, פה קורס כזה, פה קורס כזה, פה עלייה לביריה, למה תמיד בוחרים בך? לתפקידים מאוד אחראיים? תראי, העניין של ההלכות, אני לא יודעת, לא יכולה להגיד לך. של ההלכות אני יודעת, כי כשהתחיל המצב להיות יותר חמור, אז אמרתי למ"מ, אני רוצה לעשות משהו יותר ממשי. לא רק לעבוד פה במשק ובזה. היבת רצון. כן. אז הוא שאל אותי, את מוזיקלית? אז אמרתי לו לא. אבל למדת איתות? אמרתי כן, זה כן, אני איתות מוסדה. אז בסדר, אז הוא שלח אותי. חזרת לכפר גלעדי, ומה המצב באזור באותם ימים? נורא מתוח. לא היה... התחילו, הם ממש ניסו להתקיף יישובים. זה התחיל בזה, ההכשרה שלי של כפר גלעדי הקימה את מעיין ברוך לפני שהתחילה מלחמת השחרור, בתחילת 47. אז שרק תכף אחרי, בשבוע הראשון השני אולי,
של המלחמה, אחד הבנים שלנו מהכשרה נסע ממעיין ברוך דרך השדות ככה, לא יודע, בדרך הכי קצרה, לכפר גלעדי, בעגלה, והיו איתו עוד אחדים, וערבים ירו בהם בדרך, התקיפו אותם, והוא נהרג, אחדים נפצעו, אחדים הצליחו להימלט איכשהו. אז היה תכת כמעט בהתחלה, זה היה תכת לא מיד, היה מתח נוראי. איפה ששב הגושרים, זה היה גילה של זה ערבי, והכל היה מוקף שם כפרים ערבים. כלומר, כל הדרכים מהוות סכנה. כן. לנו, אני אגיד לך אפילו יותר מזה, אחרי שבחור הזה נהרג, החבר'ה שלנו נורא כעסו, וידעו מי זה, ידעו מי הערבי הזה. היו להם קשרים במשך התקופה הזאת. אז הם הלכו בלילה להרוג אותו, ויחד עם זה שהם הרגו אותו, הם פצעו אישה וילד. ואנשי כפר גלעדי מהשומר כעסו עליהם נורא. לא חיכו לפקודה ולא הוראה למישהו, הם החליטו שהם הולכים. כל מיני, זה היו... למה כעסו עליהם? על זה שהם עשו, נקטו יוזמה משלהם? כמו עכשיו, למה הם הרגו חפים מפשע? כלומר, את האישה ואת הילד. כן. אנשי השומר היו מאוד בעלי עקרונות. נחום הורוביץ היה מאוד... הם היו, כן, בהחלט היו מוסריים. והיו להם קשרים טובים עם הערבים, עד שהתחיל כל הסיפור הזה. זו הייתה תקופה מאוד קשה ומתוחה, והלכה ונעשה יותר ויותר מתוחה, אחרי שאנחנו שומעים גם על ניצנים ועל גוש עציון ועל כל הדברים האלה. זה היה קשה. מה עוד? איפה נעצרנו בדרך? אז יש הסלמה ויש כבר נפגעים, אבל בארץ, אמרת כבר גוש עציון, זה כבר ינואר, פברואר, מרץ, בתקופה הזו, כבר נכנסים לקרבות? כן. עוד לא קרבות של צבא מסודר, סדיר, אבל זה קצת היה יותר מאוחר. הצבא של גשר הדלום, ושם הכי היה. קרבות כאן בצפון של צומת גולני. איפה את נמצאת בתקופת מלחמת השחרור? מבחינתי, אנחנו מדברים על התקופה הזו. אז אני בכפר גלעדי, אלחוטאית, והחברים שלי, הבנים, הולכים, נוסעים כל בוקר, לא יודעת מה זה, נוסעים כל בוקר לשיירות. ואני עובדת באלחוט בכפר גלעדי. חברת כפר גלעדי אחת נראתה לי נורא זקנה, כי היא הייתה אלחוטאית במלחמת העולם. זה היה נראה לי כל כך מזמן, בסך הכל מעט מאוד שנים. אז היא עבדה איתי גם כן. עכשיו היא ידעה שאם אני עובדת בלילה, אני לא אוכל לישון באוהלים שלנו, כי חבר'ה הסתובבו שם כל הזמן והיה רעש. אז היא הזמינה אותי שאני אשן אצלה בבית, סידרה לי מיטה ועשתה לי שוקולד חמודה כזאת הייתה. והבעל שלה היה זה שהיה מנהל תחנת האוטובוסים בטבריה, שסידר לי את הנסיעה. אז היא עבדה יחד איתי. אחר כך, תוך כדי זה, ירו כל הזמן על השיירה שנוסעת מהצפון לטבריה. ואז החליטו לכבוש את נבי יוסף. ואז אני, קודם הקשרים שלי באלחוט היו, המרכז היה באיילת השחר, ולי היו קשרים עם היישובים, עם כפר סולד, עם שמיר, עם מנרה, שהיינו מתקשרים כל כמה שעות, באיילת השחר היה המרכז ואנחנו היינו מסביב. אז יום אחד אני מקבלת, מנרה הייתה מנותקת לגמרי. אני מקבלת ממברק שיש להם חיטה ואין להם קמח. אז אולי בכפר גלעדי יש מישהו שיודע איך לעשות לחם מחיטה מלאה. אז העברתי את זה לאנשי כפר גלעדי, אף אחד לא ידע להגיד להם. אחר כך בקשר למנרה היה הורדת הילדים. החליטו להוריד את הילדים, להוציא אותם בלילה. אז בכפר גלעדי הייתה תכונה,
הגננת שם הייתה חברת מנרה. אז הם סידרו להם מקומות וטיפלו וחיכו וזה, וגם בטח ידענו שהם יוצאים ממנרה ולא הגיעו. לקח זמן עד שהתברר שהם חזרו בחזרה. לא היה להם מכשיר בדרך להגיד שהם חושבים שגילו אותם או משהו כזה. אז רק כשהם הגיעו למעלה, חזרה הביתה, הם יכלו להודיע שהם חזרו, ומחרת הם יצאו. אז היו חוויות קשות כאלה. אחר כך היה לי לילה נורא קשה, זו הייתה התקפה קשה מאוד על כפר סולד. שהמון מברקים בהולים שצריכים עזרה ופה וזה. לילה מאוד מאוד קשה. והיה ברור שמוכרחים לגמור עם נבי יהושע, מפני שזה מנרה ממש מנותקת זה משגב עם, הייתה כביש החמורים קראו לזה, מכפר ילדי ישר למעלה. אבל איכשהו יכלו להביא להם, אבל היו... עוד פעם, נבי יהושע, משטרה בריטית נדמה לי לשעבר. משטרה בריטית שהבריטים נתנו אותה לערבים. והיא חולשת על כל הדרכים. על כל הדרכים. גם הדרך למעלה, גם הדרך למטה. ואז אני מקבלת יום אחד מברק, שאני אגיד לכל הבנים להתאסף בתל חי. למעשה לפני זה כבר, כשהמצב התחיל להחמיר, אז את הכשרת דפנה העבירו לתל חי. בתל חי היו שם חברות נוער תמיד, היה שם מקום. ועוד הכשרה אחת גם כן העבירו. ומשלנו היו מתאמנים איתם וזה, אבל גרנו באוהלים. אז אמרו לי לתת למ"מ, שיגיד להם שהם צריכים להתאסף בתל חי. והתחילו להיות שמועות שהולכים על נבי יהושע בלילה. עכשיו כמובן שהייתי נורא מתוחה, כמו כולם. אז עבדתי בלילה עד שעה די מאוחרת, אמרה לדעת מה יהיה, בכל זאת הלכתי לישון. כשהתעוררתי, אז אמרו לי, אנטי שלי, איזה ברוך שם, דבר נורא, מה שקורה שם. נעשה שם, אמרו שזה, התחילו לספר כמה שזה נורא. אחר כך, מאוחר יותר, בספר הזה מספרים כמה מהחברים שלנו לא באו מכפר גלעדי לתל חי, אלא הם ליוו את השיירות באוטובוס קצת לפני איילת השחר, משהו כזה, הורידו אותם מהאוטובוסים, הם לא הבינו מדוע. ואחר כך אמרו להם שהולכים על נבי יהושע, אז אמרו שבאיילת השחר עפו עוגות לשמחה שתהיה כשהם יחזרו. בסוף זה היה דבר נורא, בשעה כבר די מאוחרת, ידעו ששם קרה אסון נורא, אבל לא ידעו כמה נפלו, לא ידעו מי נשאר ומי לא. היה מתח נוראי. מה שאני זוכרת טוב שאמרו שאנשי הדייגים של כפר גלעדי הם למטה בג'חולה, שם בריכות הדגים שלהם. ושאז אנשי כפר גלעדי עוזרים להוריד פצועים. זה היה נורא, הדבר הזה. ולא היה גם, באיילת השחר לא ידעו בדיוק מה, כי לא היה כל כך קשר. מכשירי הקשר היו כאלה שמלמטה עד למעלה היה קשר של דיבור. אבל מרחקים יותר גדולים היו מוכרחים את ההלכות. או שאולי לא רצו להגיד לנו. על כל פנים, לפנות ערב פתאום, מציצות לי מהחלון כמה בנות מהכשרת דפנה. אמרתי, איך ידעתם בכלל שאני נמצאת פה? הן אומרות, תגידי לנו מי נפל ומי לא. בוכות כל כך, בהיסטריקה נוראית. אני אומרת להם, אני לא יכולה להגיד לכם, אני לא יודעת, אף אחד לא יודע את השמות. לא אמרו, אליי לא יודעים כלום. אבל תשמעו על עצמכם, אי אפשר להתפרק ככה. ככה אמרתי להם. אז אמרו לי, אוי, בתיה, את מבוגרת, אז את יכולה להחזיק את עצמך, הייתי בת 18 וחצי. הם היו בערך בגיל שלי. זה לא להחזיק, זה היה לחץ אימים. עכשיו, בלילה, על יד המבנה שאני הייתי,
בין המבנים של בית הבראה, הקימו בית חולים זמני לפצועים בליווי השיירות. ופתאום בלילה אומרים